שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדת שוקולד פאג'. המצרכים לבצק: 5 ביצים מופרדות חלמון וחלבון, חצי כוס קמח מנופה, 2 כפות סוכר ועוד 4 כפות סוכר, שליש כוס חלב, שליש כוס שמן, כפית תמצית וניל, חצי כפית אבקת אפייה, 2 כפות קקאו ומעט מאוד מלח. מצרכים לשוקולד פאג': 125 גרם שוקולד חתוך לקוביות, חצי כוס שמנת מתוקה להקצפה, ו10 גרם סירופ תירס. להכפיל המצרכים גם לציפוי וגם למילוי. מצרכים לציפוי: 50 גרם שוקולד חתוך לקוביות וחצי כוס שמנת מתוקה להקצפה. הכנת הבצק: אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצב יציב. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 2 הכפות סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את החלב, השמן, תמצית וניל והמלח ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה אבקת אפייה, קקאו והקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קצף החלבונים בהדרגה ומערבבת בצורת עטיפה לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני לוקחת תבנית רחבה, שמה מעל נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתבנית.
אני מפזרת את התערובת על כל התבנית. ומיישרת בשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה ומפזרת מעל מעט סוכר. אני מפרידה את דפנות העוגה מנייר האפייה והופכת על הסוכר ומקלפת את נייר האפייה. הכנת שוקולד פאג'. אני ממיסה את השוקולד במיקרוגל ב-30 שניות. אם השוקולד לא נמס, תשימו שוב ל-30 שניות. מערבבת היטב. אני מוסיפה את השמנת המתוקה להקצפה ומערבבת. אני מוסיפה את הסירופ תירס ומערבבת היטב. חשוב מאוד לעבוד מהר, זה מתקשה. אני מורחת על כל העוגה בשכבה אחידה. אני מגלגלת בהידוק עד הסוף. מכניסה למקרר לשעה. לאחר שעה אני מכינה שוב את השוקולד פאג', מוציאה את העוגה מהמקרר ומצפה את כל העוגה. ומיישרת. מגלגלת עד הסוף. מכניסה למקרר לשעה. הכנת הציפוי. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את השוקולד והשמנת המתוקה, ומערבבת היטב. כשהשוקולד נמס, אני מכבה את האש ומצננת כ5 דקות. אני מוציאה את העוגה מהמקרר ומניחה על צלחת ומצפה את העוגה. מכניסה למקרר לפחות כשעה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב.
ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.